לעשות. אתה יודע מה יקרה אם אתה תנסה לעשות כזה דבר? אני עושה רק למטרת הישרדות. רעב, אוכל, צמא, שותה, ישן. זה בערך מה שקורה. כן, לא, אבל תקציב, לא, אבל אתה עושה עוד פעולות, פנאי. פייסבוק, טלפון, טלוויזיה, אינטרנט, משהו. המינונים משתנים בו. לא, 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 אבל בוא נניח שאתה אומר כהגדרה, שאתה יום אחד מנסה לעשות רק פעולות הישרדותיות. זאת אומרת שכל פעולה שאתה עושה אותה, לפני שאתה עושה אותה, אתה בודק האם אני צריך לעשות אותה כדי לחיות. אם לא, אני לא עושה אותה. עכשיו בוא נניח, נגיד שמגרד אתך הרגל, תגרד את הרגל. בסדר, בקטע הזה תגרד אותו, אבל ברמה הנפשית אתה לא עושה שום דבר שאתה אומר, בוא נראה מה יקרה. זה... אתה יודע מה אתה תגלה. מה אני אגלה? אתה תגלה דבר שהוא יותר אבסורדי ממה שזה נדמה לך. כן. אתה תגלה שהדבר הכי קשה בעולם זה לא לעשות כלום. זה יותר קשה מלטפס על האברסט. אתה כאילו אומר, אני כבר מעדיף לטפס שהרביצו לי בשוט ושאני ירוץ עבודות פרח מאשר לא לעשות כלום. נכון, נכון, נכון. רגע, אבל זה אבסורד של אבסורד. כאילו, זה לא הגיוני. הרי אתה כל הזמן מתאמץ כדי שבסוף תוכל לנוח. נכון. אתה אומר שאני לא, אתה בכלל לא יכול לנוח. כאילו, משהו במנגנון שלך גורם לכך שאתה כל הזמן תפעל. זה קטע... זה כאילו כמו סוג תח, וזה לגלות שאתה חולה אנוש, או חולה במחלה כפייתית. כן, נכון. כאילו, כי אם המנגנון שלך, כאילו, כי אתה בעצם קולט שהמנגנון שלך לא מאפשר לך להיות מרוצה אף פעם. זאת אומרת, אני שבע, כן, אני צמא, לא, אני עייף, לא, כואב לי, לא, אוקיי, למה אני לא יכול לשבת על הכיסא? זה כאילו המנגנון לא נועד בכלל כדי שאני אהיה מרוצה. זה כאילו לא אמור... זה יותר גרוע. מבחינתו זה רק, זה משלה אותי שאני אהיה מרוצה, זה אומר לי, תראה, אתה תהיה מרוצה, אתה לא רוצה, בוא תעשה. רק כדי שתעשה אותך. ואז הוא יוצא לו מזה משהו, אני לא יודע מה זה, כאילו. אבל זה רק משלה אותי כדי שאני ממשיכה להיות עבד שלו בדבר הוא. זה כאילו... אני מתחיל לראות את הדבר הזה. זה כאילו... אבל אתה קולט משהו? בן אדם למה רוצה שיהיה לו הרבה מאוד כסף? כדי שאז הוא יוכל... מה לעשות? בשורש הוא... הוא יוכל לעשות את כל מה שהוא רוצה, ואז אחרי שהוא עושה את כל מה שהוא רוצה, אז מה? הוא ירגיש מסופק. אז הוא ינוח. נכון. אז הוא יוכל לנוח. נכון. מה רציתי? שמתי עכשיו אפשר לנוח. נכון. אבל אתה לא יכול לנוח. זה הקטע, תנסה לנוח. אתה לא יכול לנוח. נכון, נכון. משהו במנגנון לא נותן לך לנוח. נכון, אז בואו... כאילו אם... אני אמרתי פעם בדוגמה, אם נגיד יסדרו את החדר איך שאתה רוצה בדיוק, אתה תגיד, לא, אני רוצה את זה על הראש. תראה, לא, אני רוצה את זה הפוך עוד פעם. למה? אבל אני כבר קודם רציתי את זה ככה, למה אני רוצה הפוך? כן, אז מה שכתבתי שהמשכתי זה שאני מגלה שיש לי בעצם שני רצונות סותרים. ככה שכתבתי את הדבר הזה של ה... לא, בוא נגיע לעניין. שני הרצונות הסותרים הם מצד אחד שאני רוצה... לשחק את המשחק ההוא, המשחק של להתחרות ולהרגיש טוב, להתחרות בביזנס, להתחרות במחורות, להתחרות בכל דבר הזה, כדי ש, כדי ש, כדי ש, כדי ש... ערוץ אתה מרוץ. ערוץ אתה מרוץ, רוצה להרגיש יותר, רוצה להרגיש טוב. אתה יכול להספיק כמה שיותר בדרך לבית כברות. כן, אבל לא מדבר על החיצוני. אני רוצה לשחק במשנה לי להרגיש טוב מאשר רק. כלומר, זה משחק שכולם משחקים. לא, השאלה במה זה תלוי. זה שאתה רוצה להרגיש טוב ולא רע, זה ברור. גם זה לא ברור. אז זה לא ברור. אתה יכול להגיד האם זה תלוי במטרות חיצוניות או לא? מה זה משנה? במה שזה תלוי, את זה אני אלך לשחק. מה? אבל אתה לא יודע במה זה תלוי עדיין. מה הדבר השני שכתבת? והרצון המנוגד לזה הוא הרצון להשתחרר מהדבר הזה. שזה אותו דבר, לא, רגע, אוקיי, אז בוא נסביר לך למה זה לא רצון מנוגד. אוקיי. אוקיי, למה אתה חושב שזה מנוגד? כי הרצון השני אומר, אני רוצה להשתחרר. אבל להשתחרר זה... והרצון הראשון אומר, אני רוצה להשתחרר במשחק. אני רוצה להתנגד. שני הפכים. אבל זה לא שני הפכים, שניהם חותרים לאותו מטרה. שניהם, המטרה שלהם זה שתרצה להרגיש טוב. נכון. ואחד אומר לך, תקשיב, כדי להרגיש טוב צריך להשיג מטרות חיצוניות. ושאני אומר לך, תקשיב, כדי להרגיש טוב, צריך להפסיק לרצות להשיג מטרות חיצוניות. ואתה פשוט עוד לא החלטת מה האמת, ולכן אתה רוצה את שניהם. אבל אתה בסוף רוצה משהו אחר בכלל, okay. והם לא סותרים באמת. אתה הבנת את זה? כן. מה אתה? אתה אומר שהם סותרים, ושאני פשוט לא החלטתי
מה... שניהם משרתים מטרה זהה. כן. הם לא מטרה סופית, מטרת משנה לשרת מטרה אחרת. כן. כלומר שאני בכל מקרה רוצה להרגיש טוב בשני הדברים האלה, כלומר... אמת או לא אמת? אמת. רק שזה מנוסח אחרת בשני, בשני זה כאילו מה? לא יפריע לי שאני ארגיש רע, משהו כזה. זה אותו דבר, אבל למה אתה רוצה שלהפרש שאתה ארגיש רע? כדי שתרגיש טוב. גם בראשון זה אותו דבר. למה אני רוצה להשיג הכל? כדי שאני אהיה לי טוב, אז לא יפריע לי שאני מרגיש רע. נו, אבל זה... אותו דבר בסוף. זה נעשה פרדוקסלי בשלב הזה. כאילו, על איזה לבל של להרגיש טוב אתה מדבר? הלבל התחושות או הלבל לקבל את זה שיש לי תחושה רע? מה זה לקבל את זה? זה גם תחושה. אוקיי, אז אתה אומר שבסופו של דבר, סוף הדרך היא שאתה מרגיש טוב. בשיחה שלי איתך כרגע, זה סוף הדרך. לא, סוף הדרך... המוחלט. המוחלט. לא, אני אף פעם אמרתי שסוף הדרך זה להרגיש טוב. אבל... זה מאוד קטן להרגיש טוב. יש מעבר לזה. הטוב הוא לא ראשון בשרשרת ה... בהיררכיה. הטוב הרע הם ביטוי של משהו אחר. אתה מצליח לתפוס את זה שכל תחושת הטוב הרע הם ביטוי של משהו אחר בכלל? כאילו כל מה שנתפס בלך כטוב ורע, זה בכלל ביטוי של משהו. שבו אין טוב ורע. שהוא מחוץ לזה, מעבר לזה, מתחת לזה. אבל המעבר זה הדבר הזה שיכול להקיף את הטוב ואת הרע, נכון? נכון, אבל אין בו טוב ורע. מה? אבל אין בו את התחושה של רוצה, לא רוצה. נו, אבל זה הנקודה שאתה סותר, סותר לי משהו. כי... אני מדבר על הנקודה הזאת, שיש לי רצון להגיע לנקודה הזאת שבו אני משוחרר מטוב ורע מצד אחד, אבל מצד שני, הרצון הנגדי הוא שאני רוצה להתחרות בה להרגיש יותר טוב מאשר להרגיש רע. זה מה שאני אומר. הבנתי, הבנתי, אתה לא משהו אחר. אתה אומר, מצד אחד אתה רוצה להרגיש יותר טוב ורע, מצד שני אתה רוצה להיפטר בה להרגיש טוב ורע. ולמה אתה רוצה להיפטר בה להרגיש טוב ורע? כדי או בלי כדי? אתה באמת רוצה להגיע לזה בלי סיבה, או שאתה רוצה להגיע לזה כדי להרגיש, אתה חושב שזה יותר טוב? זה יותר טוב. יפה, אז עוד פעם בשביל להרגיש יותר טוב ורע. זה לא שאתה באמת אומר, תקשיב, אני רוצה להיפטר מהטוב ורע, מה יצא לי מזה? לא אכפת לי, לא טוב ולא רע, אני רק רוצה את זה וזהו. יש דבר שאומר, תראה, אני רוצה להיפטר מהטוב ורע, למה? מה יצא לך מזה? שום דבר טוב לא יצא לי מזה. מה רע יצא לך מזה? גם שום דבר רע יצא. אז למה אתה רוצה? ככה אני רוצה את זה. ככה זה מה שאני רוצה, בלי סיבה. אבל אתה שאתה אומר אני רוצה להיפטר מהטוב והרע, אז זאת אומרת אתה לא באמת רוצה להיפטר מהטוב והרע, אתה אדם רוצה להשיג משהו שהוא מסגר לטוב ורע. כן, האמת שיש לי פה עוד יותר חוץ מזה שאני רוצה להשיג משהו. אני גם רוצה לדעת האמת. אני כאילו רוצה לדעת כאילו מה קורה פה. כלומר, מה מניע אותי או מה אני... כלומר, יש גם את הקטע המחקרי מעבר ל... הרצון לדעת. כן. אז זה רצון לדעת, כי אני... במובן שלו בלי אינטרס. איפשהו כי האלטרנטיבה היא כבר... הייתי שם. זה כאילו... אני אומר... אם אני ממשיך במרוץ, אז אני כבר יודע שאני לא מרוצה. כן. זה אני יודע מראש כבר, אז... אז לאיפה אתה רוצה ללכת? לאיפה אתה רוצה להיכנס עכשיו? מה אתה רוצה להעמיק? במה? אני רוצה להבין את שורש הקונפליקט, זה מה שאני רוצה. בין מה למה? בין ה... אתה קולט כמה זמן היית צריך לשבת עם עצמך, בלעדיי, כדי לנסות להבין את מה שאני הולך להגיד לך תכף? אולי אחרי שתגיד לי, אני יודע מה אתה מדבר. עוד לא אמרת, אז אני לא יודע מה אתה מדבר עדיין. זה לא משנה מה אני אגיד לך בכלל. רק אומר, שלי לא הייתה את הפריבילגיה הזאת. אה, כאילו, מה טוב, תסביר לי את עצמי. כן, נכון. אוקיי. אז שוב, אז יש פה איזה קונפליקט, כאילו. איזה קונפליקט? דבר, בוא ננסה להבין אותו, דבר. מצד אחד, יש לי את הצד הזה שאומר, בוא נכבוש את העולם. בוא נעשה את מה שאנחנו טובים בו, בוא נלך לזה בגישה חיובית וזה, אבל זה מלא אותי ואני מרגיש טוב, אני כאילו מרגיש וואלה, אני, כאילו עצם הוויז'ן והתקווה וכל הסיפור הזה יוצר לי איזה דרייב, והדרייב יוצר לי אמונה סטוריה וסרוטונים
היי, וכל התחושות. אולי, וזה דוחף אותי, ואז... מצד שני, יש את המקום שומר, אני רוצה להיפטר, מצד שני, יש את המקום שומר, אני רוצה להיפטר מהרצון הזה. נכון. למה? למה אני רוצה להיפטר מהרצון הזה? אתה חושב שאם תיפטר ממנו, תשיג אותו. כן. אז השאלה נשאלת היא מה... אבל בשניהם אתה רוצה את אותו דבר. נכון. מה הוא הדבר? אתה צריך בעיקר, תקשיב, אתה צריך בעיקר לעשות סדר בראש בנושא של טוב ורע. בנושא הבסיסי של מה זה טוב, והאם אפשר להרגיש רק טוב. יש דברים שאתה לא בטוח ב-100%. והאם, במה תלוי הטוב והרע? כאילו, אתה מבין מה אני מתכוון? המרוץ שלך, אתה יוצא למרוץ שצריך לנצח, ואתה עוד לא יודע מה ההגדרה של לנצח, ובמה זה תלוי אם תנצח. כמו נגיד, אתה מתחיל לשחק שחמט, אתה אומר, טוב, טוב, המטרה שלי זה לאכול לו כמה שיותר חיילים. אני אנצח אותו. נאכל לו את החיילים. אבל מה זה קשור לנצח? אין איזה שום קשר. הוא מנצח אותך יותר בעוד שני מהלכים. כן. עכשיו, קודם כל, הגדר מה הוא ניצחון. שלב שני, הגדר במה תלוי ניצחון. ולא משנה מה אתה עושה, השיקול היחיד זה לא כמה חיילים אכלת לו, או אם כיסחת לו את המלכה. השיקול היחיד זה האם הפעולה הבאה מקרבת אותך יותר לאכול את המלך, כן או לא. זה השיקול היחיד. רואים מה אני מתכוון? כן. יפה. אז אתה את אותו דבר לגביך. שלב ראשון, הגדר מהו בהנחה שאתה רוצה להרגיש טוב, סלש רוצה לדעת את האמת, לא אכפת לי מה אתה רוצה. דבר ראשון, תגדיר מה זה הדבר הזה שאני רוצה אותו, מה זה הדבר, אני רוצה לשתו. מה אני רוצה לשתו? מה זה אומר? אני רוצה לשתו תחושות טובות. מה יש שם? מה זה הטוב הזה? רגע, זה מישהו שקיים שאני צריך לפגוש אותו? זה משהו שנמצא פה, שהוא שאני צריך להיות בתוכו, שאני צריך לראות אותו, שהוא צריך לראות אותי, שאני צריך להתקשר אליו, הוא צריך להתקשר אליי? אנחנו צריכים להיות אחד עד השני, אנחנו צריכים... אני צריך אולי להפסיק לראות אותו, אולי הוא לא צריך... מה זה הטוב הזה? זה אחד. אוקיי. שתיים. במה זה תלוי? אולי תגלה שזה בכלל מערכת אקראית לגמרי. אז אתה אומר, טוב, נכון שאני מאוד רוצה להגיש טוב, אבל זה מערכת אקראית לגמרי, אין לי פה מה להתאמן, בכלל. זה הדברים הבסיסיים. לפני שמתחילים ב... אוקיי, אז להגדיר לך? כן, עבור עצמך. מה אתה רוצה? תתחיל מהבסיס, מה אתה רוצה? אני חושב שהיום מה שאני מבקש זה כאילו הבנה... כלומר, הרגש הרע, כמו שאני מגדיר אותו, הוא מבחינתי הקונפליקטים. זה שמשהו מסדר לי משהו, או שאני... זה העיקרות בין דברים. והשלווה בו נקודת, היא הבנה שזה מה שזה. מה אתה רוצה, שאלתי? אתה שלווה? כן. אז תגיד, אני רוצה שלווה, מה אתה מספר לסיפור? רוצה שלווה. שלווה, אוקיי, זה, האם כשאתה אומר את המילה שלווה, אתה חווה ריגוש, הישגיות, ניצחון או לא? האם אתה רוצה ניצחון, הישגיות, ביטוי, מימוש עצמי, אתה רוצה את זה? אתה מסוגל להזדהות עם הרצון הזה? כן, אבל... אתה מבין? פחות. אז הוא לא שלווה. אבל הוא מוביל לשלווה. אתה רוצה אותו בשביל השלווה? כן. אולי אתה רוצה את השלווה בשביל להזיב אותו? לא. אז מה אתה רוצה? שלווה. אוקיי, שלווה. מה זה אומר שלווה? תתאר לי, תקשיב, תחשוב שעכשיו אני מטפל בדימון מודרח. כן. אני אומר לך, בוא תדמיין מהי שלווה, תדמיין את עצמך בשלווה. אז בוא תסביר לי מה זה שלווה. מה זה שלווה? זה... מצב? אירוע? שבו? אני מרגיש שלווה פירושו... שאני מרגיש שלמות. שלווה זה שלמות. אני מרגיש שלמות פירושו... הרגשת פעם את התחושה הזאת? שאני לא צריך כלום, כן. אתה רוצה בדיוק את אותה תחושה שהרגשת פעם? כן. בדיוק את התחושה? נראה לי. תחשוב על זה, תחשוב על זה, תחשוב על זה, תחשוב. אתה הרגשת את זה מתישהו. כן.
אני נותן לך עכשיו התחושה היא, אתה נשאר איתה לנצח? איך, זאת התחושה שלך ולנצח. כן. כן. אין משום חיד, למה? אתה תהיה מאוד שמח שאני אתן לך אותה, נכון? אז יתרגש, וואו, אני חווה שלווה. לא, לא, אני אהיה בשלווה. שלווה? אל תלבל אותי, כן. אוקיי, אבל לא תהיה, אני רואה שאתה מתחיל חייך, אני משלווה. כן, אתה נעשה לי טריקים. לא, אני שואל שאלה אחרת. השלווה הזאת, אין בו שום חיסרון? אין בו חיסרון, זהו, זאת השלווה ואין בלתה. כי גם בזמן השלווה שהיית, זאת לא הייתה שלווה מלאה, זאת הייתה שלווה, אם אתה תזכר, זאת הייתה שלווה שעדיין היו לך טראומות, עדיין היו לך רצונות, עדיין היו לך פחדים, אמנם הם כמעט לא התבטאו באותו רגע, אבל הם עדיין היו שם. כן, שמה, זה גם היה... באותו רגע היה אפשר להיים עליך, גם באותו רגע היו דברים שלא רצית שיקרו, זה לא היה 100% שלווה. אני חושב שהשלווה היא כל רגע שהרצון מתמלא, ואז יש את חוויית הדלטה, את המילוי, ו... אבל חוויית מילוי היא אפשרית רק כשיש רשימו של חוויית חסר. אתה לא באמת יכול להיות 100% חוויית מילוי, כי אז אין חוויית מילוי. נכון. אז מה אתה רוצה? חוויית המילוי? אני רוצה את חוויית מילוי לנצח. רק מילוי. מה אתה לא יודע? שזה כאילו פרדוקסלי. מה פרדוקסלי? ואם אני מבקש את חוויית המילוי לנצח, אז זה אומר שלא תהיה תנועה, אבל בעצם התנועה, כאילו של הריקון מילוי נקרא לזה. אם זה שאין חוויית מילוי. כן. זה שיש חוויית חיסרון. כן. כדי, תקשיב, כדי לחוות מילוי אתה חייב לחוות חיסרון. אתה מבין, כאילו אין אפשרות שאתה תרגיש מילוי בלי שאתה באותו רגע מרגיש גם חיסרון. אחרת, מה זה מילוי? עכשיו, אתה אומר, אני רוצה לחוש תמיד מילוי. זאת אומרת, אתה אומר, אני גם רוצה תמיד לחוש חיסרון. ברומא כלשהי. אתה באמת רוצה לחוש תמיד גם חיסרון? שאתה רוצה אולי רק מילוי? לי זה נראה שאני רוצה רק מילוי ושאני לא רוצה בכלל חיסרון. ואין לך מושג איך עושים את זה. אין לי מושג, אני גם... אבל היום אני כבר לא בטוח שזה מה שאני רק רוצה, אבל... לא, לא מה אתה חושב שאתה רוצה, כאילו מה אתה חושב שאתה באמת רוצה? לא מה אתה חושב שגורם לך לרצות את הרצון. עכשיו, מה אתה רוצה? מילוי? כן. מילוי פירושו, תמיד שכשאתה אומר אני רוצה מילוי פירושו, אני רוצה חיסרון, במילה מילוי יש גם חיסרון. נגיד, אני רוצה לחוות מילוי, פירושו אני רוצה לחוות תחום גם חיסרון. חיסרון כדי שיתמלא. לא, לא חיסרון כדי שיתמלא, לא, לא. תוך כדי שאתה חווה את חוויית המילוי, אתה חווה גם חיסרון. איך? כי בלי לחוות מילוי, חיסרון קצת, אתה לא יכול לחוות מילוי. כשאתה מודע, אני כרגע חווה סובה, בגלל שאתה זוכר את הרעב. אתה לא יכול אפילו לשנייה אחת לחוות מילוי, בלי שבאותו שנייה ממש אתה חווה גם חיסרון. נכון. זה לא אני רוצה לחוות חיסרון כדי לחוות מילוי. תוך כדי שאתה חווה מילוי, אתה חווה גם חיסרון. אז אתה ממש חווה את שנייה באותו רגע? כן, תתבונן בזה. לא, אני מבין את זה, אני מבין. לא באותו עוצמה, אבל אתה חווה את זה. זה כמו מודע ותת מודע, אז בתת מודע אתה חווה חיסרון, במודע אתה חווה מילוי. אז אולי זה הרצון. וגם אני... הפוך, כשאתה חווה חיסרון, בגלל שאתה יכול לחוות את המילוי, לכן אתה חווה את החיסרון. אתה אף פעם לא חווה רק מילוי או רק חיסרון. אז אולי זה הרצון, לחוות את שניהם. אתה באמת רוצה את זה עכשיו? אתה כבר עכשיו חווה את שניהם. כמה אני חווה את שניהם? אתה עכשיו חווה גם מילוי או חיסרון? תבדוק, אתה בכל עולים... לא באותו מקום. בדברים מסוימים יש מילואים, בדברים מסוימים יש חיסרון. אין אפילו רגע אחד במציאות שאתה לא חווה בו גם מילוי וגם חיסרון. אתה לא יודע, במילונים. זה מה שאני אומר. אז מה אתה אומר? אני רוצה לשנות את המילונים. אוקיי, בוא נבדוק. כל הזמן. אוקיי, זאת אומרת, שים לב, אתה אומר, זה לא שאני רוצה לחוות רק מילואי, אני רוצה לחוות 99% מילואי. ו-1% חיסרון. נניח. אוקיי. עכשיו, קודם כל, האם אתה מבין שכדי לחוש באמת עוצמה של 99% מילוי, אתה גם צריך שיהיה לך רשימו מאוד חזק של החיסרון. כן. איך אתה יכול ממש להתלהב ממשהו אם אתה לא ממש בדיכאון מזה שלא הלכה אותו קודם? כן. אם אתה לא זוכר את הרע, איך יכול להיות לך טוב? הדבר נוסף, אתה באמת מוכן לחוש
נגיד שאני נותן לך 99% מילים ואחוז אחד חיסרון. אתה חותם על זה? לא יודע. יפה, בוא נגיד שאני אומר שכן, שאלה, אתה חותם על זה בלב שלם? מה, בלב שלם אתה אומר, טוב. 99% מילוי ו-1% חיסרון. אתה באמת חותם בלב שלם? אתה אומר, לא, אולי אפשר גם את אחד החיסרון הזה להעליף אותו לזזל, נכון? אם אתה תגיד לי, כן, בלב שלם, גם אומרים לי, יש אופציה עכשיו, רק מילוי, אני לוקח את ה-1% חיסרון. נגיד שהיא תאמר לי ככה, אז היא תאמר לך, רגע, אז מה אכפת לך אם 3% חיסרון, אז מה אכפת לך אם זה 50% חיסרון? אתה מה אתה אמרתי? כן. תסביר טוב טוב מה אמרתי. מה אמרתי? מה הבנת? נראה לי שאתה מדבר על... כלומר, אני לא רוצה שום דבר יהיה מחויב שזה יהיה רק זה, כי אולי... כי כבר כרגע אתה חושב שאולי יש יותר טוב. כן, אבל... אם היית חושב שאין יותר טוב, היית אומר, כן, זה אני רוצה. אבל כרגע אתה כבר עכשיו, אתה אומר, אולי יש משהו יותר טוב, אני לא יודע. נכון. יפה. עכשיו, יש שתי אפשרויות. נגיד שבן אדם בא ואומר לי, תראה, אני רוצה... תקשיב, תסתכל. בא בן אדם אומר לי, אני רוצה מילוי. אני אומר לו, האם אתה מבין שכאשר אתה רוצה מילוי, אתה רוצה גם חיסרון? אוקיי. עכשיו, אני רוצה להסביר לך את המהלך, כי הוא קורה במוח שלך מול עצמך. בא בן אדם, אומר שלום, מה אתה רוצה? אני שואל אותו, אומר, אני רוצה להגיש מילוי, רוצה להגיש טוב. אומר לו, אתה מבין שכשאתה אומר אני רוצה להגיש טוב, אתה בעצם אומר אני גם רוצה להגיש רע. כי תוך כדי שאתה אומר אני רוצה להגיש טוב, כדי להגיש טוב אתה צריך להגיש גם רע באותו רגע. אז נגיד שהוא אומר לי, כן, מבין את זה. אז אני אומר לו, אז מה אתה רוצה? אני אומר לו, אז אני אומר, אז אתה רוצה להגיש רק טוב? הוא אומר לי, לא, לא רק, רק טוב, כי אי אפשר להגיש רק טוב. אני אומר, טוב, אז מה אתה רוצה? הוא אומר לי, לא, אני רוצה להגיש כמה שיותר, אני רוצה להגיש אין סוף טוב פחות אחד, ואחד אחוז רע כדי לצאת ידי חובה, בשביל להגיש את הטוב, אוקיי? ראיתי? כן. עכשיו, אז אני אומר, אוקיי, אם עכשיו אני נותן לך את האופציה להרגיש 100% טוב, קצת לשון? לא, אני... טוב, אני שומע... עכשיו, אם אתה רוצה, עכשיו אני נותן לך אופציה להרגיש אין סוף טוב פחות אחד וטיפה אחת של רע. אם אתה לך את האופציה להרגיש אין סוף טוב פחות אחד וטיפה אחת של רע, אתה לוקח, נגיד כן, לוקח. נגיד לו רגע אחד. רגע אחד, לא משנה. אני אומר לו רגע אחד. ואם אני שם ליד זה את האופציה של רק טוב, מה אתה לוקח? את האופציה של אין סוף טוב פחות אחד ואחד אחוז טיפה רע, או את הרק טוב? הוא אומר לי, רגע, אבל אין אפשרות שיהיה אופציה של רק טוב. אני אומר לו, נניח שתהיה אופציה, יבוא אלוהים, יעשה כסף וישים לך. מה אתה לוקח? הוא אומר, טוב, אז ברור שאני לוקח את הרק טוב, מה, אני טיפש להרגיש גם קצת רע? זאת אומרת, שכשאתה לוקח את הכל טוב פחות אחד רע, אתה לא באמת רוצה הכל טוב פחות אחד רע, אתה לא רוצה את זה כי אין ברירה. אתה לא באמת יכול להיות שלם עם זה, כי אתה אומר, רגע, ואם אספת לו גלגלים, יהיה רק טוב. כן. ואולי בעוד 10 שנים תקבל כזה שכל שפתאום יש רק טוב. זה יפה. זאת אומרת, הוא לא באמת... עכשיו, אם יבוא בן אדם ויגיד, תרכז, יבוא בן אדם ויגיד, תקשיב, אם עכשיו אתה נותן לי אופציה של אין סוף טוב פחות אחד, אני לוקח אותו, גם לידו יש אופציה של רק טוב. הוא אומר לי, גם אם עכשיו אלוהים בא ומשכנע אותי שיש אופציה להרגיש רק טוב, והוא נותן לי לבחור או רק טוב או אין סוף טוב פחות אחד, רע, אני לוקח את אין סוף טוב פחות אחד. כן. הוא יגיד, טוב, וזה מה שאני... אז הוא יגיד לי, כן, אתה רואה, אני בלב שלם רוצה את זה. אני אגיד לו, רגע אחד, אתה בלב שלם באמת מוכן להתפשר על טיפה רע? למה אתה מוכן להתפשר על טיפה רע? עכשיו, כל תשובה שהוא ייתן לי ללמה הוא מוכן להתפשר על טיפה רע, אני אגיד לו, אוקיי, אז כבר עכשיו יש לך את זה. כי אם אתה תבדוק, אז כבר עכשיו יש לך אחוז מסוים של טוב, אחוז מסוים של רע. ומאותו סיבה שאתה מוכן לקבל בלב שלם אחוז אחד של רע, אתה כבר יכול לקבל בלב שלם 50% של רע, 80% של רע. מה זה בשביל לך כמה רע? אם אתה אומר, תראה, אני בלב שלם מלכתחילה, גם אם תיתן לי אופציה של רק טוב, אני לוקח את הרק טוב פחות אחד רע, אז מה אכפת לך אם זה פחות 1 או פחות 8% או פחות 20% או פחות 70%? הוא אומר, לא, אבל זה כבר הרבה רע, אבל מה אכפת לו כמה רע זה למה? אתה לא אוהב רע? אם אתה לא אוהב רע, אז איך אתה אוהב 1% בלב שלם? תסביר את המהלך הזה. רגע, שאלה לפני זה, אבל...
למה שהוא ירצה לקחת את הפחות אחד? נגיד שהוא יגיד, תקשיב, אני, זה מה שאני רוצה. הוא רוצה להגיד את היחסיות? לא, לא, נגיד שהוא יגיד, כן, זה מה שאני רוצה. נגיד שהוא יתחכם איתי ויגיד לי, תקשיב, זה מה שאני רוצה. נגיד שהוא יתחכם, נגיד, לא, תקשיב, אם אלוהים עכשיו מביא לי רק טוב, או טוב ורע, אני לוקח את הטוב והרע. אז אתה חושף אותו בשקר שלו בעצם. לא, זה חשוב להבהיר את זה, כי זה מול עצמך, כי אולי אני רוצה ככה, אז אם אני רוצה ככה, אז למה אני רוצה ככה? כאילו, ממה נפשך, אני שואל אותך, אתה רוצה גם טוב וגם רק כן או לא? אם כן, כבר עכשיו יש לך את זה. ואם לא, אז אתה בבעיה איך להשיג את זה, כי אי אפשר להשיג את זה. אם מה שאתה רוצה בסוף זה להרגיש גם טוב וגם רע, אז כבר עכשיו יש לך גם טוב וגם רע. ואם אתה רוצה להרגיש רק טוב, אז אתה בבעיה רצינית. מאיפה אתה להרגיש רק טוב? כן. הדפינישן של רק, רק וטוב הוא שותר את עצמו. נכון. מה אתה מבין? אני מבין ש... כאילו אמרת הרבה דברים ש... גם... טוב הוא בא ביחס לרע, או הוא נכווה על ידי לעומת הרע, אפשר לומר, בגלל זה רק טוב הוא חסר משמעות, ו... ואז זה... תמיד שרק טוב ורק רע זה אותו דבר. כן, זה כל כך חסר משמעות, עד כדי כך שאם תרגיש רק רע, אתה תרגיש בדיוק כמו שאתה מרגיש רק טוב. נכון. אתה תהיה אותו כלום. השאלה מה... אז זה מה שאני שואל, מה הרצון? אז מה, מה הדבר? כלומר, אני לא יודע להגיד לך, אני רוצה רק זה, רק זה, גם וגם. לא, אני בא לחדד מסר, שאם תגיד לי, תראה, אני רוצה להרגיש כמה שיותר טוב, אני אשאל אותך רגע, וזה מה שאתה באמת רוצה? עכשיו אם תגיד לי לא, אז מה אתה רוצה? אם תגיד לי כן, מה שאני באמת רוצה זה להרגיש כמה שיותר טוב. אז אם מה שאתה רוצה זה להרגיש כמה שיותר טוב, ובאמת בלב שלם אתה מוכן לקבל את זה שגם רע, אז כבר כרגע גם רע, אז כרגע יש לך כבר את זה, יש לך את זה כבר. אז מה אכפת לך המינון של הטוב והרע? אתה יודעת מה אמרתי? תסביר את זה בבקשה. שאם אתה... יורד מהקטע שאני רוצה להרגיש רק טוב. כן. אתה באמת מוכן להרגיש רק גם רע, אז את זה יש לך. בלב שלם, אפילו כחוט השערה, טיפה אחת רע, אתה מוכן להרגיש בלב שלם, הרי ש... הרי שאתה מוכן להרגיש רע. בלב שלם, לא אפילו אחוז. לא משנה באיזה מינון. נכון, ואז? ואז יש לך, יש לך. ואז אם אתה באמת בלב שלם מוכן להרגיש קצת רע... אז אתה אמור להיות בלב שלם, מה שאתה. אז מה אכפת לך אם זה 70% רע? אז זה משנה בכלל, זה משנה שאני צריך אחוז רע או 70% רע, אם זה באמת בלב שלם. כן. אז מה זה אומר? אז מה אתה רוצה? אז זה אומר שאני לא בלב שלם. נכון זה אומר את זה? לא, אתה אל תשאל אותי, אתה תחשוב. מה אתה רוצה? מה אתה חושב? מה אתה רוצה? תשמע, אני מתייחס לרצון שלי כתפיל, תפיל. אני אנסה להבין אותו בחוץ, כאילו זה לא אני. כאילו הוא רוצה את דברים. אוקיי, מה הוא רוצה? עכשיו, אני מסתכל מה הוא עושה ואיפה ההתנגדויות שלו, ואז אני אומר, אוקיי, אז לפי ההתנגדויות שלו, כנראה שהוא רוצה... יש שני מקומות שהוא לא מתנגד. כנראה שהוא לא מוכן להרגיש רע. יש שני מקומות שהוא לא מתנגד. כן. הוא לא מוכן להרגיש רע, לא מוכן לדעת שהוא מרגיש רע. זה שונה. הוא לא מוכן לחשוב שהוא מרגיש רע, הוא לא רוצה לחשוב את זה. אולי הוא לא רוצה להרגיש רע באופן עקרוני. כי אם ההבדל, אם הוא לא רוצה לחשוב שהוא מרגיש רע, ולא אכפת לו מרגיש רע, העיקר שהוא לא חושב את זה, אז יש פתרון אחד, אפשר להגיד טוב, אז תלך למקום שאין הבדל מטוב לרע, אז לא תרגיש רע, ולא תדע כלום, וזה אין בעיה. אבל אם אתה אומר, לא, הוא לא רוצה להרגיש רע, באופן עקרוני. זאת אומרת, יש לו פרינציפ על הנגד הרע הזה, הוא רוצה טוב, לא יודע מה, אז הוא כאילו צריך לדעת את זה. אז בכל מקרה החשיבה שלו, בכל מקרה, אז הוא יודע... שיש שני מצבים שבהם הרצון שלך לא רע לו. אחד כשהוא לא רוצה, שתיים כשיש לו את מה שהוא רוצה. אותו לא. לא רע לך מהפילים שיש פה, אבל גם מה פה פילים ומאחורי גדר גם לא לך רע מהם. עוד פעם, נגיד שאתה רעב ואתה אוכל, כן. נגיד אתה רעב רע לך. אז יש שתי אפשרות איך לא יהיה לך רע, או שלא אכפת לך שאתה רעב, או שאתה ממלא את הרע. יש שתי וריאציות שונות. התוצאה שלהם היא זהה. התוצאה
התוצאה שלה. מהצד של הרע זה אותו תוצאה, משניהם אתה לא מרגיש רע. מהצד של הטוב זה לא אותו תוצאה. כי מהצד של הטוב, רק אם אתה מתמלא אתה מרגיש טוב. אם אתה לא, אם אתה לא רעב, אם אתה רעב ולא אכפת לך, אתה לא מרגיש מזה טוב. אתה לא מרגיש רע, אתה לא מרגיש טוב. אתה מדבר על חוויית המילוי? עוד פעם, יש טוב ורע. עכשיו יש, אני לא רוצה להרגיש טוב, יש אני רוצה להרגיש רע. לכאורה זה שני הפכים. אבל זה לא בכך שני הפכים, כי יש שני מצבים שבהם אתה לא מרגיש רע. אחד, כאשר אתה לא רוצה לשנות המציאות. שתיים, כאשר אתה רוצה לשנות המציאות ואתה מצליח לשנות אותה. בשניהם אתה לא מרגיש רע. לעומת זאת, בטוב יש רק מצב אחד. שאם אתה רוצה לשנות המציאות, מלא אותו זה טוב. אבל אם אתה לא רוצה לשנות המציאות ולא משנה, זה לא טוב. אין בזה טוב. זה לא רע, אבל זה לא טוב. שמעת את זה? תסביר את זה. בערך. לא יודע להסביר את זה. חשבתי שאתה זה, חשבתי שתגיד לי זה פשוט מדי. אה? חשבתי שתגיד לי שזה פשוט מדי. לא, אני מבין על מה אנחנו מדברים. יש שתי מצבים, שני מצבים שבהם אתה לא מרגיש רע. אתה אמרת בוא נסתכל על הרצון הזה מבחוץ. יש שני מצבים שבהם אתה לא מרגיש רע. יש מצב אחד שבו אתה מרגיש טוב, והם לא תואמים אחד את השני. כן, אבל מה השאלה? מה השאלה? מה הרצון רוצה? כן, אתה אמרת הוא לא רוצה להרגיש רע. אולי הוא רוצה להרגיש טוב. תראה, אתה יכול להגיד אני לא רוצה להרגיש רע, ואתה יכול להגיד אני רוצה להרגיש טוב. אתה נראה לזה אותו דבר? זה לא שאמרתי, זה לא שאמרתי. מה שאמרתי זה שהרצון רוצה לחשוב. כן, אבל אני בא לחדד לך, אני מנסה לחדד לך נקודה. כאילו הוא בסרט אימא, שזה נכווה לו כמשהו. אבל זה לא נכון, כי אתה לא רק לא רוצה להרגיש רע, אתה גם רוצה להרגיש טוב. זה מה שאני מנסה להסביר לך. ובשביל להרגיש טוב, אתה חייב גם להרגיש רע. כאילו הרצון להרגיש טוב, כדי למלא אותו, אתה חייב לעשות הפוך ממנו. כדי להשיג את הלהרגיש טוב, אתה חייב לא להשיג אותו. לא, אבל יש מטרה שכדי להשיג אותה, אתה חייב לא להשיג אותה. אז תוכל להשיג אותה חלקית. כדי להשיג אותה באופן חלקי, אתה חייב לא להשיג אותה באופן חלקי. אתה לא יכול להרגיש אפילו טיפה אחת של טוב בחיים, בלי שתרגיש טיפה אחת של רע. כן. לא, אבל אני רוצה להסביר לך משהו עוד פעם. יש, אני רוצה להרגיש טוב, יש, אני לא רוצה להרגיש רע. לכאורה זה אותו דבר. נכון? רוב האנשים יגידו לך את אותו דבר. באמת? אני עכשיו שואל אותך. מה הם שני המצבים? בוא ננסה, תנסה להבין את עצמך. מה הם שני המצבים שבהם אתה לא מרגיש רע? אחד שאני לא רוצה. כלומר? כשאין קונפליקט. כשאין קונפליקט. לדוגמה, אתה לא מרגיש רע מכך שיש פה קיר. נכון. או לפחות אתה לא יודע שאתה מרגיש רע מכך שיש פה קיר. אוקיי. או ש... או ש... שאתה לא רוצה משהו והוא מתמלא. שאני לא רוצה משהו, מה זה אומר? כשיש משהו שאתה לא רוצה שיהיה במציאות, אז המציאות משתנה כרצונך. או שאני רוצה, כן, שאני רוצה את זה. שאני רוצה את המציאות אחרת ואז היא משתנה. בדיוק, זה שני מצבים. לעומת זאת, להרגיש טוב יש רק מצב אחד. השני, מה שאמרנו הרגע. נכון. עכשיו, זה משהו פה מהותי. כן. כי אם תגיד אני מסתפק בלא להרגיש רע, אז פתן, זה יותר קל. אנחנו פותרים לך את הבעיה. אם אתה אומר, תקשיב אליעד, אני לא רוצה להרגיש רע, ולא אכפת לי שאני יותר להרגיש טוב, אבל רע אני לא רוצה להרגיש. אז אני מביא לך את הפתרון. תצמד לאמת. אתה אומר, רגע, אבל אם אני אצמד לאמת, אני גם לא אוכל יותר ליהנות מדברים. אז מה אתה אומר לי? שאתה רוצה להרגיש טוב. אז להרגיש טוב אתה דופק אותך, כי כדי להשיג אותו אתה צריך גם להרגיש רע. תסביר את זה. אתה אומר שהעולם הזה של לרצות להרגיש טוב זה כלומר חוויה, וכדי שתהיה חוויה בכלל אז אתה צריך את הניגוד שלה, צריך לשחק את כל המשחק הזה של הטוב רק, כאילו, אבל אם אני רוצה פשוט לא להרגיש רע, אז אתה לוקח אותי למוחלט בעצם. ואתה מוכן גם לוותר על להרגיש טוב, לא? על להרגיש טוב, נכון. אז מה הבעיה? אז זה, כאילו. לא, אני רק מסביר לך שבעקרונים האלה אומרת, תראה, אני מוכן יותר לא להרגיש טוב משום דבר. מוותר על התחושות של ההנאה. אבל בגלל שאני לא מרגיש רע, נכון? כן, לא רוצה להרגיש רע, ומה אם טוב, מוותר עליו. אוקיי, תתחיל להצמד לאמת, וכל מה שקורה, תשאל את עצמך האם זה האמת, ותקטע כל כדור הארץ ייעלם,
הרצונות הפסיקו לעבוד, החושים הפסיקו לעבוד, התודעה תפסיק לעבוד, הגעת לחידלון מוחלט. כן. ואז בא קופץ ואומר, רגע, אבל אני לא רוצה לא לעשות כלום. אני רוצה להתרגש. אתה רוצה זה? אתה רוצה להרגיש טוב. מה, אני לא אעשה כלום? מה, אני אעלם? אני רוצה להרגיש טוב. זאת אומרת שמה מונע ממך להצמד לאמת, הפיתוי שלה רוצה להרגיש טוב. אבל זה הרבה יותר גרוע מזה. כי אוקיי, אז תרגיש טוב. אבל כדי להרגיש טוב, אתה חייב להרגיש רע. כן. אמת, אמת. אני מבין את זה, אני מבין את זה, את הבעיה. והקטע הזה ממש חשבתי שזה שהמשחק הזה של הטוב והרע, שזה כבר הכל, שזה המשחק של כל המשחק, אפשר לשחק אותו. זה אופציה. זה אופציה? כן. יש אופציה לא? כן. אתה יכול לבחור בה? כן. ניסית, הצלחת. כי אם כן, אז מה הבעיה? אז אתה כבר משחק אותו. כן, אני אומר... לא, אבל אני לא מרגיש שאני משחק אותו, אני מרגיש שאני חייב לשחק אותו. אבל לא, אני לא חייב לשחק אותו. אז אם אתה לא חייב לשחק אותו, אז זאת אומרת שאתה חווה אותו כמשחק. אז אם אתה חווה אותו כמשחק, אז מה הבעיה? אתה לא רוצה לשחק אותו, אל תשחק אותו. נכון. אז מה הבעיה? שזה המשחק, אין פה משהו אחר. זה לא אופציה. אין משהו אחר פירושו. לא. אתה יכול לא לשחק, אבל אז... אם אתה לא משתתף במשחק של טוב ורע, אז מה הבעיה? אין טוב ורע, מה הבעיה? אין מה לשאול, אין מה לעשות, ואם אין מה לעשות, נכון. אז מה הבעיה? אין יותר טוב ורע, נגמר הטוב ורע, אז מה הבעיה? אז מה התכלית של ה... תכלית של מי? שלי. מה אכפת לך מה התכלית שלך? אין יותר טוב ורע, מה אכפת לך מה התכלית שלך? סיימנו עם טוב ורע, לא אין לך מה התכלית שלך. אתה מצליח לחשוב על יום שבו לא אכפת לך מה התכלית שלך? כן. יש לי איזה, קיים לי... מתוך הטוב והרע הזה. מה יותר טוב לי? מה המטרה שלי? מה אני אמור לעשות? מה אני אמור להיות? אבל אם אין יותר טוב ורע, אז מה אכפת לך מה קורה? ואיפה זה מוביל? ריאה. מה זה מוביל? אפשר להקוץ אותך קצת? כן. זה מוביל לזה... אתה צריך ללכת לפסיכיאטר, שרשום לך, סתם לא פסיכיאטר, שרשום לך כדורים לזיכרון. כי בפעם הקודמת שדיברנו, אנחנו גם אמרנו לאיפה זה מוביל, וזה הוביל בדיוק לאותו נקודה. אתה זוכר במה הסתיימה השיחה הקודמת שלנו? במה שהסתיימת כל פעם. לא. לא. זה כנראה מה אני חושב שהסתיימה. כן. לשבת בבית ולנסות להבין מה אכפת לי. היה משהו אחר, שרשמנו על נייר. אני רוצה להרגיש טוב, מה המהות, מה הצורה. נכון. וחקרנו אותה, אני רוצה להרגיש טוב הזה. אז מה אמרתי לך, לאיפה זה מוביל? איפה מוביל הפרדוקס הזה? איך יוצאים ממנו? נכנסים לעומק שלו. במקום לשאול מה אני רוצה, מה צריך לשאול? לא, זה לא היה ככה. אמרנו מה אני מרגיש, היה כדי כזה. לא משנה, לא משנה, בסוף הגענו גם לרוצה טוב. אני רוצה להרגיש, או אני רוצה, ואז שתעני, התחלנו לפרק את זה, נכון? בסדר, ואז מה הגענו שמה? שמה צריך לשאול? זה אותו דבר בעצם, הגענו לאותו נקודה. אם אתה רוצה לדעת מה יש מאחורי... מה אני רוצה למשהו, אז זה מה שהיה. אם יש מאחורי מה אני רוצה, תקשיב, יש מה אני רוצה להרגיש טוב, להרגיש רע, להרגיש חצי רע, לדעת שאני מרגיש רע, לדעת שלא. כן. איך מתקדמים קדימה? למה אני בכלל רוצה משהו? כן. לפני מה אני רוצה, האם אני רוצה ככה, אני רוצה ככה? רגע, למה אני בכלל רוצה משהו? מאיפה בא הרצון הזה? תמיד את הכוונה שלי. כן. לא, הגענו לזה בפעם הקודמת, בקטע של אני רוצה משתו, אז מה זה אני רוצה משתו? מה? זה בדיוק אותו דבר. אתה יודע משהו מעניין, אני גם
כאילו התבוננתי במה קורה כשאני מרגיש רע. מה קורה בפועל? כאילו, מה זה? מה זה הדבר הזה? ביקלתי מסקנה שזה לא כזה שונה מלהרגיש טוב. כלומר, זה טיפה שונה באיזה, אתה יודע, כמו שמאל או ימינה. כזה. זה שמאל, אבל זה ימינה פשוט. זה עולה למעלה מבחינת משהו בגוף שאני לא יכול לבדוק לזה, וזה יורד למטה, נגיד, מבחינת התחושה. ואז אמרתי, כן, אז מה אכפת לי, נגיד, אם זה ככה או ככה. וזה כאילו... זה בעצם נתן לך לחוות את הטוב והרע כצורות. כן. בסדר, זה יפה. זה תפיסה שביום יום אתה לא, או בסטנדר, אתה לא חושב ככה שזה רק צורה של. כן, לא, כשאני לא מודע לזה, אז אני חושב שזה משמעויות. שזאת המהות, שזאת המהות, שזה המחויב. רק רע, רק טוב. אבל אם אתה מצליח לראות את זה מבחוץ. כן, אז אני אומר, אה, זו רק צורה, זה כאילו לא... לא קריטי, אני אומר מה אכפת לי. מה יש מאחורה, מאיפה בא הצורות האלה? איך נפטרים מהם? איך נפטרים? מאיפה באים אותו דבר האלה? מאיפה באים? מי שלח אותם אליך? מי אמרה, תקשיבו, לכו אליו, שבו לו על הראש, תתחילו לריב לו בתוך המוח. על מה אתה מדבר עכשיו? על הטוב והרע. על התחושה שתיארתי הרגע או על... לא, על הטוב והרע. על זה שאני קורא לזה טוב על זה. לא, על הטוב והרע. שתי התחושות האלה של טוב ורע. איך הם הגיעו אליך? מאיפה פלשו אותך? אתה הזמנת אותם פעם בתפריט? אתה זוכר שהזמנת אותם? לא, זה היה שם. באמת. אולי הזמנת אבל אתה לא זוכר. הזמנתי. למה שתזמין כזה דבר? נראה לי שחוויתי את זה כשתתתי לדבר. למה שתזמין כזה דבר? לפני שדעת גם לחשוב, חווית את זה? לא בטוח. אתה חושב שאפשר לדעת טוב ורע בלי לדעת לדבר? אתה חושב שאפשר להרגיש טוב ורע בלי שאתה יכול לדבר? לא יודע. לא, אוקיי, אתה אמרת, אני ידעתי טוב ורע לפני שידעתי לדבר, אבל אתה חושב שאפשר לדעת טוב ורע לפני שאני מדבר? כן. באמת? כן. אי אפשר, תבדוק. כן, אני חושב שתינוק יודע. טוב ורע? כן, והוא לא מדבר? הוא לא מדבר. איך אתה יודע שהוא מרגיש טוב ורע? שהוא בוחר לצחק. וזה מה זה נקרא? מה נקרא מה? מה זה נקרא בוחר לצחק? רע לא טוב. מדבר. אוקיי. לא? אז אתה אומר שהוא נולד עם שפה מסוימת מההתחלה. לא, זה יותר עמוק מזה. הדיבור הוא פנימי. זה לא דווקא אם הוא מדבר איתך. הדיבור הוא פנימי, אבל ברגע הראשון יש לך דיבור פנימי של רוצה לא רוצה, כי אם אני רוצה לא רוצה, את מה שאך טוב ורע, אז זאת אומרת, ברגע הראשון שאומר אני רוצה, דיבר עם עצמו. אמת. כאן הוא לא ידע להגיד את זה בעברית, אבל הוא ידע להרגיש את זה. אמת, נולד עם רצון. זאת אומרת שדיבור ורגש זה אותו דבר. נגיד, אני רוצה להרגיש טוב, זה סוג של דיבור. לרצות זה לדבר. כן, אוקיי. קודם כל, זה לא שאתה הרגשת טוב לפני שהתחלת לדבר. טוב, חשוב שתביא בזה. אם אתה מגדיר דיבור ככה, זה לא משנה. כן היו לי רצונות לפני שידעתי לדבר, אפשר להגיד. אם אתה קורא לזה דיבור, אז בסדר, אתה יודע, זה כל עניין סמנטי. לא, כי בעצם ניסיתי להעביר לך מסר שאתה לא באמת... זה לא שהרצון התחיל... כאילו, מה היה לפני? ומאיפה זה בא? אתה באת להגיד, לא רק שלא הזמנתי אותו, אלא הוא הופיע עוד לפני שהתחלתי לדבר. אז אני אומר לך, אולי הזמנת אותו לפני שהתחלת לדבר. יכול להיות. זה אני פתוח. פתוח או בטוח? מה אמרת? פתוח. טוב, לאיפה ממשיכים מכאן? לאיפה זה מוביל? אז אני אומר לך עוד פעם, למה? זה מעניין שאין לך מושג למה שאני אומר לך. זה מוביל, תקשיב, מה שקורה אצלך, זה כבר קרה לך הרבה פעמים, עכשיו אתה בוא עוד פעם בתהליך דומה, רק על שכבה אחרת בעומק. אוקיי. גם פעם אמרתי לך, אני שואל את עצמך, אבל למה אני רוצה את זה? אבל אני לא רוצה את זה, ואתה כל פעם היית תקוע לי בחיצוני. כן. עד שבסוף נכנסת פנימה. עכשיו זה אותו דבר, אתה מתחרבש עם הטוב, רע, טוב, רע, טוב, רע, אני רוצה לשטוף, אני רוצה להשתרע, אני רוצה לחשוב שאני משתור, אני רוצה... כן. עזוב תגיד, זהו. נכון מבין למה אני רוצה בכלל. כן. לא למה אני רוצה להרגיש טוב, ולמה אני רוצה להרגיש רע, או מה זה רוצה להרגיש טוב. מה זה רוצה? מה זה הרצון הזה? מה הוא? מי שלח אותו? מי נתן את ההוראה? מאיפה הוא מופיע?